כל חי תמיד איתי, מחר אנחנו נציין את יום י"ז בתמוז, ואני רוצה לומר שלום בוקר טוב לטלי קניג, מרצה לפסיכולוגיה יהודית, עוסקת בטיפול נפשי בקליניקה בבני ברק. שלום טלי. בוקר טוב רחל, מה נשמע? בוקר אור, ברוך השם, תת יום עם בשורות לא פשוטות, אבל אנחנו באמת רוצים איזושהי הכנה לקראת יום י"ז בתמוז שיחול מחר. כן, בעזרת השם. אז באמת, ממחר או מהערב כבר, אנחנו ככה נכנסות לתקופה חדשה, חלון חדש של הזדמנויות במציאות, או לפחות ככה אני מקווה שנראה את 3 השבועות אחרי שנסיים את הרעיון. ובאמת המשנה בתענית מספרת לנו על 5 דברים שקרו לאורך ההיסטוריה בי"ז בתמוז, בהפרשים של אלפי שנים, כן, הרבה שנים, וזה נראה שהמשנה, דרך המאורעות האלה, בעצם מספרת לנו משהו חשוב, ואני רוצה שאנחנו נתבונן, וננסה למצוא את הסיפור הפנימי שקורה כאן, שקשור לכל האירועים. והכי חשוב, באמת מה השיעור שלנו לדורות ולמחר בבוקר. כן. אז בכל אחד מהאירועים שמונה המשנה בתענית, בעצם נפגע סוג של כלי או חפץ גשמי, שהתפקיד שלו היה לגלות ולממש את הקשר עם השם בעולם. כן, הלוחות נשברו, קורבן התמיד הופסק, החומה הוקעה, ספר התורה נשרף, ובהיכל הקדוש בבית המקדש הוא עמד צלם. אז, באמת יש פה שאלה מאוד מאוד גדולה, שמסתכלים על זה ככה, אם כל הכלים נהרסים, מה הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו? על הכלים, עלינו, על הדרך שלנו לפעול בעולם הזה, לאן הוא הוביל אותנו? ואני רוצה שנחזור לשבירת הלוחות, כי אני חושבת שהם יכולים להיות מפתח להבנה של כל שאר המאורעות. משה רבנו יורד מהר סיני, בידיים שלו הלוחות, מעשה אלוקים, אין בעולם חפץ קדוש יותר, ואז הוא רואה את העגל. ויותר מזה, הוא רואה את העם שמח ורוקד סביב העגל הזה. והוא שובר את הלוחות. והמעשה המזעזע הזה של ניפוץ החפץ הכי אלוקי וקדוש שאי פעם קיבלנו, מקבל חתיכת חיזוק למשמעות שלו בסוף התורה, כשהתורה מסיימת במילים, ולכל היד החזקה ולכל המורא הגדול אשר עשה משה לעיני ישראל, רש"י הקדוש מביא ומפרש לעיני כל ישראל על מה התורה מדברת, שנשאו ליבו לשבור הלוחות לעיניהם, שנאמר, וישברם לעיניכם, והסכימה דעת הקדוש ברוך הוא לדעתו, שנאמר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, ישר כוחך ששיברת. עכשיו בואי נחשוב על זה רגע. לכל החיים האדירים, הדיבורים, העשייה, הניסים, הגלויים והסמויים של משה רבנו, התורה בוחרת לסיים ולחתום ולהשאיר אותנו עם מקור סיום של שבירת לוחות. וישר כוח ששיברת. וישר כוח ששיברת. ולמה דווקא עם זה, כן? מה רוצים ללמד אותנו פה? וברוך השם, בסייעתא דשמיא פגשתי את הפירוש של המשך חוכמה על התורה, רבי מאיר שמחה הכהן, שאומר דבר מדהים. הוא אומר ככה, ואם הביא הלוחות, היו כמחליפים עגל בלוח, ולא סרו מטעותם. את מבינה רחל? משה רבנו, תביני מה הוא אומר פה, המשך חוכמה זה משהו, אם הוא לא היה אומר את זה, זה היה קשה להגיד את זה, כן? הוא אומר שמשה רבנו חשש, שמהלוחות הקדושות האלה, כן, לוחות הברית, שאין לנו חפץ קדוש ממנו, גם ממנו אנחנו כעם נעשה עבודה זרה. וואו. זאת אומרת שכל חפץ יכול להפוך לעבודה זרה, כולל לוחות הברית, והטעות, הבעיה שלנו היא הרבה יותר עמוקה מהעגל, העגל, כמו שאנחנו קוראים בקליניקה, רק סימפטום. הבעיה רחל הייתה שעם ישראל רצה לקחת חפץ, משהו מוחשי, ולהפוך אותו לתחליף של קשר חי של אמת. ואם משה רבנו היה נותן לנו את הלוחות הראשונים, כך הוא חשש זה בדיוק מה שנעשה איתם, אנחנו נהפוך אותם לכיסוי, למסכה, לשקר, והמשך חוכמה ממשיך וכותב להראות כי אין בנברא קדושה בעצם. במה יש קדושה? רק מצד שמירת ישראל, התורה כפי רצון הבורא יתברך. הקדושה לא נמצאת בשום דבר, לא בחפץ, לא באבן, גם אם הם לוחות הברית. הקדושה קיימת רק כי זה רצון השם, ורצון השם זה הצינור שמחבר אותנו אליו. הסיפור הפנימי רחל, שבשבילו התנפצו לנו כמה וכמה סיפורים חיצוניים ביום הזה, היא שהקדושה מתגלה רק כשהחפץ מבטא את הקשר בינינו ובין השם. וברגע שיש חפץ בלי קשר, זה סתם מסכה, זה תדמית, זה כיסוי, זה שקר. והמשך חוכמה מסיים ואומר הראשונים, הוא מתכוון ללוחות הראשונים, הם השבורים.
ולוחות שפסל משה הם השלמים. דווקא הלוחות שנולדו אחרי השבר הם השלמים. למה? כי השלמות היא לא מצב ששום דבר לא נשבר בו. שלמות היא מצב שיש בו אמת, שיש בו התאמה בין פנים לחוץ, שיש מפגש ביני ובין מה שיש באמת בתוכי, שיש מפגש ביני ובינך ובין השם. והמשך חוכמה מלמד אותנו שעבודה זרה מתחילה כשאובייקט או תחליף זול, כן, כמו שאמר דוד המלך בתהילים, ימירו את כבודם, כן, כבודם, כבודנו וכבוד השם בתבנית שור אוכל עשב. זה שהדבר הזה מחליף את העיקר. ומה העיקר? זה הקשר הפנימי עצמו. זה היה בעגל וזה היה יכול להיות בלוחות, ואם נסכים להיות כנות, זה גם קיים אצלנו. את יודעת, זה ממש מזכיר לי את הפתגם התלמודי שמשתמשים בו בכל מיני קשרים, לוחות ושברי לוחות מונחים בארון. שניהם ביחד כדי באמת אולי להזכיר לנו שהשבר הזה הייתה בו כל כך הרבה משמעות, וזה לא סתם לוחות שלמים קדושים, אלא זה נבנה דווקא מתוך השבר, מתוך ההבנה, מתוך הלוחות ושברי לוחות מונחים בארון. נכון, נכון, וגם אין שלם מלב שבור, כן? כמה פעמים הרי אנחנו באמת מחליפות בחיים שלנו קשר ואמת פנימית, בתחליף לא אמיתי וחיצוני. כן, במקום לפגוש את עצמי, אני פוגשת ומתחזקת איזושהי תדמית, במקום לפגוש את מישהי מולי, אני פוגשת איזשהו סיפור שסיפרתי עליו, איזשהו סטריאוטיפ, איזשהו כיסוי, איזושהי מסכה. במקום לפגוש את השם, שהוא אור אין סוף, אין לו גבול בכלל. אני מגבילה אותו באיזושהי תפיסה מצומצמת שיכולה להיות בראש שלי. ואני חושבת שזאת אחת הסכנות הגדולות שלנו כבני אדם, לא שנשקר לאחרים, זה כבר תופעת הלוואי, שנחיה בשקר, בתדמית, בסיוף, ושנאמין לו. וי"ז בתמוז, וכל 3 השבועות האלה, מבקשים מאיתנו ומציעים לנו לשים לב, לא להמשיך את הטעות הזאת של חטא העגל, אלא לחזור להיות אנשים פנימיים, אמיתיים, אומרי אמת, קודם כל לעצמנו. ומשה רבנו והתורה הקדושה במעשה של שבירת הברית מזמנים אותנו להעדיף את המפגש עם המציאות, קודם כל שלי, על פני לשמור על לוחות, על תדמית שכבר מזמן איבדתי את הקשר איתם. כי רק אחרי שאני באמת רחל לפגוש את עצמי, אני אוכל באמת לפגוש אותך. רק אחרי שאני אהיה בנוכחות אמיתית, אני אוכל באמת להיות במפגש עם מישהו אחר. לא דרך חומה, דרך בקע, דרך, כן, חומה שהתבקעה לה. ואותו דבר עם הקשר עם הקדוש ברוך הוא חייב לעבור דרך אמת. זה מה שמשה מלמד אותנו בשבירת הלוחות. הקדוש ברוך הוא אמת ושמו אמת, ואי אפשר להתחבר אליו דרך מסכה. אפשר לקיים פעולות, אפשר לעשות מעשים, אבל קשר, קדושה, יכולה לשכון רק במקום שיש אמת. איזה יופי, נהדר, ממש נהדר. הנה עוד זווית של ראייה בנושא הזה של הכנה לקראת י"ז בתמוז שיחול מחר. טלי קניג, מרצה לפסיכולוגיה יהודית, עוסקת בטיפול נפשי בקליניקה בבני ברק. תודה רבה על הדברים החשובים והנהדרים האלה. תודה טלי. באהבה. תודה.